תגובתו החריפה של ראש הממשלה בנימין נתניהו נגד העיתונאית אילנה דיין והתחקיר אותו שידרה אמש בתוכנית עובדה גררה תגובות חריפות במערכת הפוליטית. באופוזיציה תקפו בחריפות את ראש הממשלה. חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג פנה ליועץ המשפטי לממשלה שיבדוק האם אין בדברים של נתניהו הסתה. מרבית שרי הליכוד העדיפו היום שלא להגיב, לבד מהשרה מירי רגב שהתייצבה לימינו של ראש הממשלה. הנה הכתבה של יניר קוזין. ראש הממשלה איזה תגובה על התוכנית של אילנה דיין? לא בטוח שראש הממשלה נתניהו העריך עד כמה התגובה שלו לתחקיר של תוכנית הטלוויזיה עובדה תעורר בבוקר שמשי זה הדים במערכת הפוליטית. אילנה דיין היא אשת שמאל קיצוני. בתחקיר על האקווריום לשכת ראש הממשלה נחשפו בין היתר תכתובות של נתניהו עם יועציו בעבר, כמו גם מעורבותה הרבה של רעייתו שרה נתניהו בבחירת אנשי המקצוע בלשכה ובקבלת ההחלטות. אבל מה שטרף את הקלפים הייתה תגובת ראש הממשלה לתחקיר, שתקפה את אילנה דיין באופן אישי והוקראה במלואה בשידור. הגיע הזמן להסיר את המסכה מעל פניה של אילנה דיין, שהוכיחה פעם נוספת שאין לה אפילו טיפת יושרה מקצועית. אילנה דיין היא בין המובילים של העליהום המתוזמר נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו שנועד להפיל את ממשלת הימין ולהביא להקמתה של ממשלת שמאל. בשונה ממקרים שונים בהם מתפרסמים על ראש הממשלה תחקירים לא מחמיאים בתקשורת, הפעם חברי סיעת הליכוד לא מיהרו לשגר תגובות תמיכה ביושב ראש המפלגה. הראשונה לעשות כן הייתה שרת התרבות מירי רגב, שנחשבת למקורבת מאוד לראש הממשלה ורעייתו בקדנציה הנוכחית, שהתייצבה לצידם של בני הזוג נתניהו. במהלך השנים הכרתי את הגברת נתניהו כאישה חכמה, רגישה, המסורה למשפחתה ולעבודתה כפסיכולוגית ילדים. טוב עשה ראש הממשלה שהגדיר אתמול מחדש את כללי המשחק. הרמת המסך וחשיפת הפנים האמיתיות של חלק מהתקשורת חיונית לדמוקרטיה ולשיח הציבורי בישראל. התנהלות מסוימת של חלק מאנשי התקשורת כבר עוברת את גבול הטעם הטוב. היא פוגעת באופן מובהק וממוקד בראש הממשלה וברעייתו, בלי שום אובייקטיביות נדרשת לעיתונאי, ואני חושב שהתגובה משקפת את התחושה שדי. באופוזיציה מטבע הדברים תקפו את תגובתו הארסית של ראש הממשלה כלפי העיתונאית אילנה דיין, והמחנה הציוני אף העבירו מכתב ליועץ המשפטי לממשלה כדי שיבדוק האם בתגובתו לא עבר נתניהו עבירה פלילית. ראש הממשלה התבלבל. הוא לא לואי ה-14 שאומר המדינה זה אני. הוא צריך להיות משרת המדינה ולקבל את הדמוקרטיה שלה ולוודא שמי שנמצא בעמדות המפתח הביטחוניות ושל שומרי הסף נאמן למדינה בראש ובראשונה. מי שכן סתה מהקו המקובל בליכוד היה חבר הכנסת יהודה גליק, שתמה היום במליאה על האופן בו הגיב ראש הממשלה לתחקיר טלוויזיוני. אילנה דיין ראיינה אותי באופן הוגן בעבר, אולי לא הסכמתי עם כל דבר, אבל עשתה לי רעיון הוגן, ואני מוצא לנכון להגן על שמה הטוב כאן בכנסת ישראל. לא מצליח להבין את תגובתו של ראש הממשלה, שאני מאוד מעריך ומאוד מכבד, ושמח שאני חי במדינה דמוקרטית שמותר לי גם לומר את תחושותיי האישיות. לא פחות מעוצמת תגובת ראש הממשלה לתחקיר, לתזמון בה היא מתפרסמת הייתה השפעה מכרעת. לאחר שיושב ראש הקואליציה חבר הכנסת דוד ביטן אמר כי הם עוקבים אחרי הפוסטים ברשתות החברתיות של עיתונאי התאגיד המוכיחים כמתנגדים לראש הממשלה, ואמירתו של ראש הממשלה כי הוא זה שישקם את רשות השידור, אותה ביקש לסגור אך לפני מספר חודשים, העלתה את עוצמת ההתנגדות באופוזיציה. צד מחשפות מקרטיסטי הפך להיות למדיניות הגלויה של ראש הממשלה נתניהו. וכאשר השלטון מסמן את מי שמבקר אותו בתור מטרה לחיסול, הסכנה מאיימת על כולנו. מערכת היחסים בין נתניהו לתקשורת נמצאת כעת בשפל המדרגה מכל שנות כהונתו. מצד אחד ניצב ראש הממשלה נתניהו הבטוח כי חלקים רבים בתקשורת שמו לעצמם למטרה לסיים את כהונתו, ומהצד השני נמצאים עיתונאים המבקשים לבצע את עבודתם, לחשוף את האמת, ובין היתר גם לבקר את השלטון, ובראשם את ראש הממשלה.